אתה אהוב ליבי. תפסיק לדבר על להרוג ערבים, תדברו על להציל יהודים. כדי להחזיר. אתם הייתם בממשלה. זה נגד עמדת הקואליציה שלך. זה נגד עמדת הממשלה. זה נגד עמדת הממשלה. זה לא עניין על החוק. בא לעשות פוליטיקה, חבר'ה, בא לעשות פוליטיקה. את הדיון הזה לא צריך לקיים כל עוד יש חטופים. אני חושב שעונש מוות מחויב כדי שלא יחזרו עוד אירועים כמו שראינו, עוד טבח, עוד אסון. כאילו כפיר הוא הילד שלכם או הנכד שלכם. אנחנו מנסים בכל השבועות האחרונים לספר לעולם שיש פה, אם חס וחלילה המשוגעים, הנאצים, הפסיכופטים, כל מה שאתה אומר לשים, אם תשתמשו בזה בשביל לפגוע בחטופים, הדם שלהם על הידיים שלך ושלך ושלכם ושל כולכם. השאלה שלי בבית לא לרצות שום אויב, נורא פשוט, אני רוצה את הבת שלי בבית. הדיון הזה להבנתי ולהשקפתי מסכן חיים של יהודים, ובמקום לדבר על מוות, שזה המילה שהכי הרבה שמעתי פה סביב השולחן הזה, תדברו על החיים. 239 חיים, תוציא אותם ואחר כך תדבר על שיטוח, על מיטוט, על עונש מוות, על מה שאתם רוצים. כל המציל נפש אחת כאילו הציל עולם ומלואו. כל המציל נפש אחת כאילו הציל עולם ומלואו.